של גבילה, אין בו אש ומים, הוא לא יעבור. לעולם יתבלו באגן טוב, אני בעיקרונה. בכל מקרה צריך להיות אש דולקת, כיוון שנאמר שישוע יתביל לא סתם במים, אלא ברוח הקודש ובאש. זה מה שאומר יוחנן המטביל. שימו לב, זה שאחרה יתביל ברוח הקודש ובאש. איזה יופי. טוב, אנחנו הולכים לשבת עכשיו באיזשהו צל ולעשות סיכום דברים.